דוקטור אלון שוורץ, מנהל יחידת הטראומה של המרכז הרפואי שערי צדק. בסביבות השעה 9 הגיע ליחידת הטראומה של המרכז הרפואי שערי צדק פצוע בשנות ה-20 לחייו מפיגוע הדריסה. הפצוע הגיע בהכרה מלאה, אך במצב קשה עבר התערבות ראשונית שכללה הנשמה והרדמה בחדר הטראומה. לאחר שמצבו התייצב הוא עבר לבדיקות הדמיה ומשם עבר לחדר ניתוח להמשך טיפול. מצבו קשה ויציב.